שלום, ערב טוב. מסע אל חיר לסטודנטים הערבים ומזל טוב. האמת שזה קצת מלחיץ, קצת. גם הייתי יודע שיפנו אליי בתואר כבוד שכזה, בטח הייתי דואג גם להתכונן. הסיבה העיקרית שבאתי בגללה לפה והופתעתי מהמעמד זה שאבא שלי תמיד רצה להגיד הבן שלי היה בטקס סיום או הענקת תארים כלשהו. אז לפחות זה יפתור את הבעיה. אני מאוד מפחד ממורים, בגלל זה ששני מורים פרופסורים התקשרו אליי, אז החלטתי לבוא מתוך פחד, אבל זה לא קשור אליכם, זה קשור נראה לי לאמא שלי, שבמשך שנים, עד לפני שנתיים, הייתה מורה ומחנכת. אז אני אספר קצת על חינוך, ולא יותר מדי פוליטיקה. נולדתי בטירה בשנת 1975, למדתי בית ספר יסודי, שעליו כתבתי הרבה. למורים, לאנשי החינוך, אני חושב יש השפעה מאוד גדולה, ועדיין כמעט מרבית המורים שעברתי דרכם או לימדו אותי עדיין חקוקים לטוב ולרע, עדיין במוחי. בטירה למדתי עד כיתה ט', ולצערי זה היה בית ספר, זאת אומרת לא ידעתי את זה עד שיצאתי משם, שזה היה בית ספר עם אמצעים חלשים ביותר. אחרי שיצאתי משם ויכולתי להסתכל על המקום הזה מבחוץ, ידעתי כמה אלימות הייתה באותה כיתה. מכות היו חלק בלתי נפרד מהשגרה היומיומית, מי שלא הכין שיעורים, מי ששערו לא היה נקי, מי שהרעיש. עונשים קולקטיביים ואלימות פיזית מאוד קשה הייתה חלק בלתי נפרד מחיינו כתלמידים ערבים באותה תקופה. אנחנו נגיע, אם יהיה זמן, גם למה שקורה היום. לפי דעתי, המורים צריכים להיזהר מאוד, כי לפי מה שהבנתי מחבריי המורים שמלמדים בכמה יישובים בטירה, עכשיו האלימות מופנית כלפי המורים יותר. בדיוק היה מקרה ירי על מורה לאנגלית בטירה, אז תזהרו כשאתם נותנים ציונים. ולצער, את תעליבותו, למרות כל הכבוד וכל באמת חלק מהמורים שלימדו אותנו שם, של הבית ספר שלמדתי בו בטירה, גיליתי כשהגעתי לבית ספר למדעים ואומנויות. ההורים שלי החליטו, התקבלתי לבית ספר פנימייתי בירושלים, וההורים שלי החליטו כן לחפש לי מקום הרבה יותר טוב, ולשלוח אותי לקבל חינוך בכל מחיר, וזה היה קשה. זה היה בית ספר יהודי, בשכבה בה למדתי הייתה תלמידה ערבייה אחת, וזה היה מאוד קשה, הכל היה זר, וזה היה לפני 20 שנה בערך, וכל דבר נראה שונה. האוכל של הפנימיה, התלמידים, הבגדים, השפה, השפה שבכלל לא רציתי להיאבק ולשמוע אותה בהתחלה. בשבוע הראשון גיליתי להבדיל מהחופשים בבתי הספר הערבים, היהודים יש להם הרבה מאוד חגים, שזה אחד הדברים המצוינים במערכת החינוך הישראלית. וחזרנו לראש השנה כבר בשבוע הראשון, והתוכנית הייתה לא לחזור לשם לעולם, אבל ההורים שלי שוב הכריחו אותי לחזור למען חינוך הרבה יותר טוב, והבטיחו לי שזה עניין של זמן ואני כבר אפסיק לבכות ואני כן אסתדר. וכשהבנתי שאין לי ברירה אלא לנסות ולהשתלב שם, אז התחלתי קודם כל ללמוד את השפה. ואני זוכר טוב מאוד גם טיפ לתלמידים, למורים הערבים, שיכינו גם סטודנטים שיגיעו לאוניברסיטה, שלא ידעתי להבדיל בין האותיות ב' לפ', ולקח כמה זמן עד שהייתי מאיים, היה מנהל פנימיה בשם פיני, וכל הזמן הייתי צועק על שותפיי לחדר, שאם לא יפסיקו להרעיש אני אקרא לביני, תפס אותי הצידה שותף לחדר, וגילה לי את הסוד שיש הבדל בין שתי האותיות האלה. וזה היה כמו רעם ביום בהיר מבחינתי, כי אני זוכר שהייתי תלמיד מאוד מאוד טוב, ולא זכור לי שמורים לאנגלית או מורים לעברית אמרו לנו ששמעו, שיש שמועה, שהם לא יודעים אם היא ודאית, שיש הבדל בין שתי האותיות האלה. אז הוא לימד אותי טריק להחזיק דף מול הקרוב לפה, ולנסות להגיד את האות פה, והסימן שהצלחתי זה היה, אם הדף יזוז, אז כנראה שהצלחתי. אז עמדתי במשך שעות וימים ואמרתי את המילה פצצה, עד שסוף סוף הצלחתי לשלוט.
תמיד קיבלתי מאיות על החיבורים שכתבתי ביסודי ובחטיבת הביניים. היה לי שיטה ידועה מראש, ידעתי איך לקבל 100 בחיבור שנקרא הטיול השנתי, ואיך לקבל 100 בחיבור שנקרא המכונית החדשה של אבא. וכשהגעתי לשם מצאתי מורים שיכולים גם לגרום לנו לחשוב אחרת, ובעיקר להטיל ספק. אני חושב שהטלת הספק היא אחד הגורמים שיש ללמד את התלמידים. עוד מעט אני אגיע גם לילדים שלי, ונראה אם הם לומדים מהמורים שלהם להטיל ספק. אני באמת, באמת, באמת חושב שתפקידו של מורה ואיש חינוך בחברה היהודית וגם בחברה הערבית זה מקצוע נעלה, ואני לא מקנה בשום ערבי שנכנס למערכת החינוך. אני יודע מה קורה היום בטירה, ודיברתי קודם על האלימות. ביום החג בשש בערב הבנים שלי, כשחזרנו לבקר והאחיינים שלי היו צריכים לראות, בשש בערב ביום השני של החג בטירה שני חמושים עוצרים את האוטו, יורדים ומרססים את השכן בין ה-17 מול העיניים שלהם. כיצד מורים מגיבים לאלימות ופשע שהפכו להיות חלק בלתי נפרד מהחברה הערבית? כמובן שמרבית התלמידים והוריהם הם אנשים שמחפשים שלום, אבל מספיק 250 בתוך יישוב כזה בשביל להפוך את החיים האלה לגיהנום. כיצד מלמדים ערכים של דמוקרטיה וחופש יצירה בחברה פטריארכלית שמושתתת על משפחתיות, על מבנה משפחתי, חמולתי, שאי אפשר לפרוץ אותו החוצה, כי אי אפשר לצאת אל העיר, אי אפשר להגר. אתה תמיד תחזור לשם ותגור ליד המשפחה שלך. כיצד אתה יכול לגדל בנות, לחשוב אחרת ולהעז ולהיות יצירתיות ולצאת מהמעגל הזה שלפעמים נראה? כבלתי ניתן לפריצה. הרבה מאוד אתגרים עומדים בפני המורים, ואני יודע שזה מגיע למערכת החינוך הערבית, ועסקתי על תקן נתוני שנים ארוכות, וכולי תקווה שמערכת החינוך והחינוך הערבי יקבל צורה אחרת לגמרי ממה שהוא היה עד עכשיו. שיפסיקו להתערב, שיפסיקו למנות מפקחים ומנהלי בית ספר ומורים לפי קרבה, שיפסיקו למנות ראשי מכללות לפי יחסם אל אנשי שלטון כפי שהיה פעם, להתייחס לחינוך הערבי באותה מידה ראויה לפחות כפי שמתייחסים לחינוך בחברה או במגזר היהודי. אני יודע שזה קשה וזאת תהיה משימה קשה, אבל אני סומך עליכם ושיהיה לכם המון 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 בהצלחה. תודה רבה.